עוד משהו שככה מאפיין את היום-יום, זה באמת הסיפור של הטקסיות. איזו הבנה שבעצם כשאנחנו מתייחסים למשהו באופן טקסי, אז הוא מקבל את המקום שלו ועוזר לילדים להיכנס לריתמוס הזה, לרוטינה הזאת היום-יומית של הדבר הזה, ולכן באמת יש לנו את השיר שאנחנו שרים בשביל ההתכנסות. אז אנחנו ככה, אני ניגש למעגל ומתחיל לשיר את השיר הזה, והילדים כמו כאילו שהשיר מביא אותם למעגל. כולם מוכנים? על האדמה מה נאהב לצעוק, מעלי שמיים חולים גבוהים מאוד. שלום, שלום, שלום לכולם. המרחב הטבעי, המרחב הרחב הזה, מאפשר מקום. הוא מאפשר מקום למנעד מאוד רחב של רגשות, והוא באמת נותן את המקום לזה. ואחת הדוגמאות מבחינתי הכי יפות, זה דווקא כשילד מגיע בבוקר ויש לו איזה קושי, נגיד, קושי גדול להיפרד. והיכולת שלי להזמין אותו, למצוא לעצמו את פינת העוצמה שלו, או איזה מקום שהוא רוצה לשבת וככה לאבד עם עצמו, לפעמים זה פשוט לפקוט איזה זמן, לפעמים זה פשוט להיות בשקט ושלא, לא רוצה שיפנו אליי כרגע, ויש לו, יש לו את המקום הזה, ואני אומר לו, עכשיו אתה פה, וכשתרגיש בנוח, אז אני מחכה לך ותבוא, ואתה יכול לעשות, בעצם להיכנס לתוך העשייה. אני אוהבת לשחק בקופיות מגנט. אני אוהבת לעשות קערות וכפיות מאלפים. אני אתגעגע לילדים שבגן. אנחנו משתדלים שהדברים גם יישארו אסתטיים, לדוגמה, המעגלים של המדורה, האסתטיקה שלהם היא בשביל שהם יבינו שיש פה מקום שאנחנו מכבדים אותו, שהוא מקום שיש לו תפקיד בגן, ולכן אני יודע שבמעגל הזה מותר לי להיות רק אם אני יושב.